מה נשתנה לילה הזה מכל הלילות? וברוסית, чем отличается эта ночь от других ночей? אפשר להגיד שעלייה שלנו הייתה יציאת מצרים שלנו. מצאתי פה באוסף אגדה תימנית שכתובה בכתב יד והיא מהמאה ה-19. מה שמיוחד בה, שזו אגדה משפחתית, וממש אפשר לראות את האופי של מי שכתב אותה. לא היה כל כך טוב לחשב את המרווח הנכון בשורה, ואז הוא היה צריך להוסיף את המילה האחרונה במאונח, ככה שכל האגדה תיכנס פנימה לדף. חשוב לי לדעת שבספרייה שלנו משמרים כאן מסורות, ובין היתר את המסורת שלי מאיפה שאני באתי. מדוע מרירות אמותינו בלילה הזה, שהן טרחו בהכנה, אך לא שותפו בטקסיות, הן הגישו, אך לא הנחו, הן קראו על אבותיהן, אך לא על אמותיהן. תראו כמה כוח יש לנו, הנשים. בחרתי באגדה הזאת של פסח, שבעצם זה המוסף של השבועון עת, מכיוון שזה הצחיק אותי. השילוב של המסורת היהודית פלוס הפן של האופנה מאוד קרץ לי. דרמודה. זה פמיניזם כבר. אז הבחורה לובשת חליפת גברים, וזה בעיניי מאוד מאוד מחמיא. בשבילי אגדת פסח היא חירות, ולנשים הגיעו לחירות הודות למכנסיים, לדעתי. זה אחד הסמלים.